אנחנו נמצאים ביחידה ארצית לחקירות מבצעיות בבית ליד. מזה כשעתיים אנחנו מבקשים לייעץ לאלו שפנו אלינו כדי לייעץ להם ולתת להם ייעוץ משפטי בדבר החקירה השערורייתית והמעצר המבזה של הלוחמים שיפתחו את מחבלי נוח'בה. הדבר הזה נמנע מאיתנו, האירוע הזה כולו בהנחיית הפצ"רית וגורמי הפרקליטות לעניינים מבצעיים, זה אירוע שיחקק לדיראון העולם, זה ביזיון שצריך להיפסק, ואנו דורשים ממי שצריך לעשות זאת ברשויות הרלוונטיות לגרום להליך הזה להסתיים כמה שיותר מהר.